טייסים צריכים להיות משוחררים מהמיסים, כי עם 500,000 משכורת לשנה קשה מאוד להתקיים כאן במדינה. ואם ניתן הכנסתם אז לא עליכם, הם עלולים להגיע עד פת לחם. לכן הקטן הממשלה רעיון מקסים, היא תשלם בעבורם את כל המיסים. והרפורמה מה יהיה עליה? עכשיו ככה היא והיא עוד אינה, היא תולדה. רעיון כל כך מבריק, כל כך תוסס, ציני הים יקנו אותו בלי להסס. וגם אני, אתה וכל בית ישראל לא נתנגד, מזכורת נטו לקבל. הממשלה תחליט שיטת מיסים הוגנת, היא בעצמה את המיסים לעצמה נותנת. ואיך תתמלא קופת הממשלה, מה נדבר ומה נאמר, זו בעיה שלה. והרפורמה מה יהיה עליה? עכשיו ככה היא והיא עודנה בגדוליה. מכיס אל כיס, ואם נגמר המלאי הממשלה תדפיס. או שתשלח את רבין לגייס כספים, יפתח בבנק חשבון 10,000. כל הארץ תהיה שמחה צוהלת, אין משלם מיסים ואין גובה בדלת. בולה מגלם שכר בממשלה מונח, ועם ישראל המחירה בוחר במערך. והרפורמה מה יהיה עליה? שבתא חיים והיא עודנה בגדוליה, והרפורמה מה יהיה עליה? שבתא חיים והיא עודנה בגדוליה.